אז בשעה טובה הקמתן קבוצת כדורשת חדשה, או שכבר יש לכם קבוצה קיימת ופשוט הגיע הזמן לבחור בשחקנית שתשמש בתור קפטנית חדשה. מהם הדגשים שכדאי לשים לב אליהם בבחירת הקפטנית החדשה, ומהם הדברים החשובים שמומלץ לכל קפטנית נבחרת לעשות על מנת שתוכל למלא את תפקידה בצורה הטובה ביותר. בווידאו הזה נדבר על כל הדברים האלה ועוד. שלום לכולם וברוכים הבאים לוידאו נוסף. למי שלא מכיר אותי, אני לוני ואני מאמן כדורשת, וכאן בערוץ אתם יכולים למצוא תכנים, רעיונות, טיפים ובכלל כל מה שקשור לענף הכדורשת ויכול לעזור לשחקניות, מאמנים ושופטים. במידה ואתם מעוניינים להישאר מעודכנים בתכנים הבאים שיעלו כאן בערוץ, אני ממליץ לכם בחום להירשם לערוץ על ידי לחיצה על הכפתור האדום וסימן הפעמון שמופיעים כאן מתחת לוידאו. היום אני אדבר איתכם על תהליך בחירת הקפטנית לקבוצה, מה הדגשים החשובים, מי שחקנית שיכולה להתאים להיות קפטנית ומי לא, וכל מה שיעזור לכם להקל את התהליך ולמצוא את השחקנית שתוכל להוביל אתכם בצורה הטובה ביותר יחד עם המאמן. מבחינת שיקולים כלליים, דבר חשוב מאוד שכדאי לקחת בחשבון בעת בחירת הקפטנית החדשה הוא לא לנסות למנות לתפקיד מישהי שלא רוצה בו. אין יותר גרוע ממישהי שממלאה תפקיד שהיא לא רוצה או לא טובה בו. זה יפגע בה, בקבוצה ובסופו של דבר בכל המטרות שלכם לעונה הקרובה ובכלל לעתיד הקרוב או הרחוק. נסו לבחור בשחקנית שמתמידה, משקיעה, עושה דברים באופן עקבי בקבוצה ומנסה לתרום לכל הסובבים אותה. וזה כולל שאיפה תמידית למשחק הוגן, קידום הקבוצה, עזרה לזולת ובכלל מישהי שיהיה קל להסתכל עליה וללמוד ממנה על ההתנהגות ועל צורת ההתנהלות שלה באימונים, במשחקים ובכלל בכל מה שקשור בענף. כשהגעתם לשלב של בחירת המועמדות למילוי תפקיד הקפטנית, נסו למצוא את מי שמתאימה לכל המכלול שדיברנו עליו לפני רגע, אבל אל תבחרו דווקא בזאת שמנחיתה הכי טוב, שחוסמת הכי טוב, שחקנית הכי גבוהה או השחקנית הכי מהירה, אלא נסו לבחור במישהי או במספר שחקניות שמועמדות שיוכלו לתת את הפתרון הכולל גם ברמה המקצועית וגם ברמה הניהולית במידת הצורך, ויהיו כאלה מקרים במהלך העונה. הצורה הכי קלה לבחור את הקפטנית המיועדת תהיה על ידי הצבעה קבוצתית, שיכולה להיות הצבעה אנונימית או הצבעה גלויה, תלוי מה שיתאים לכם ויהיה מקובל על כולם. כמובן שבמידת הצורך ניתן ומומלץ אפילו להיעזר בחוות דעתם של המאמנים כדי לבדוק שהשחקנית המיועדת היא אכן באמת מתאימה גם מזווית מבטו של המאמן. ועכשיו אלייך, הקפטנית שנבחרה לנהל ולהוביל את הקבוצה בדרך אל ההישגים. הנה כמה דברים שיעזרו לך למלא תפקידך בצורה הקלה, היעילה וגם המענה ביותר. אז דבר ראשון, תזכרי שאף קפטנית לא נולדה קפטנית. יש כאלה שלומדות את זה תוך כדי עשייה ובלמידה מטעויות, ויש כאלה שיש להן אופי מיוחד שהן מגיעות איתו לקבוצת הכדורשת, וזה עוזר להן קצת יותר בביצוע התפקיד. הדבר הראשון שחשוב שיהיה לקפטנית זה אכפתיות. זה אומר תשוקה למשחק, הרצון לשאוף לתחרותיות תמידית, כל מה שקשור לקידום הקבוצה, ותמיד לשים את הצלחת הקבוצה לפני הצלחתה האישית שלה. ולפעמים כשאין ברירה, אז צריך להיות גם גננת כדי להשליט שקט ושלווה בקרב השחקניות ובכלל בסביבה של הקבוצה. והכל כמובן כדי שהכל יתקדם לכיוון המטרות והיעדים שהגדרתם לעצמכם כקבוצה. מה עוד צריכה קפטנית? אומץ כמובן. מה זה אומץ? לעשות את הצעד הנוסף שצריך כדי להגיע למטרות ולדברים שהקבוצה רוצה להשיג. גם אם זה לא תמיד מתאים למה שהשחקניות רוצות או אוהבות או שנוח להן, הקפטנית היא זאת שצריכה להוביל את מה שצריך לקרות בקבוצה יחד עם המאמן. הדברים אקסטרה שקפטנית עושה תמיד צריכים להוות מודל שבו השחקניות יוכלו להיעזר ולשאוף אליו כדי להיות כמוה ולשמור על קו אחיד בין כולן. התמדה ועקביות גם הם דברים חשובים שחייבים להיות אצל כל קפטנית כמו אצל כל שחקנית אחרת. קפטנית שתדאג להגיע לכמה שיותר אימונים ומשחקים בלי להחסיר על כל תירוץ קטן שהוא לא מחייב היעדרות, ייתן את הדוגמה האישית ויגביר את הרצון של השחקניות האחרות להיות בדיוק כמוה ולהתיישר לפי אותו קו. גם הרצון לבצע את הדברים בצורה הטובה ביותר ולתת 100% בכל הזדמנות, גם באימונים וגם במשחקים, הם דברים שמחייבים כל קפטנית על מנת שכל השחקניות ישאפו להתיישר לפי הקו שלה ולהיות ברמה הכי קרובה אליה ולשאר הקבוצה. קפטנית שלא תדאג לבצע את הדברים 100% ובצורה הטובה ביותר בכל הזדמנות, לא תוכל לשאוף לכך שהשחקניות והמאמנים יעריכו אותה, ובכך בעצם כל הרעיון של להיות הקפטנית מתפספס. חלק מהרעיון של להתמיד ולהיות עקבי זה גם לנהל את הדברים כמו שאת, הקפטנית, רוצה ורואה לנכון, ולא להתגמש
5, לפי מה שכל שחקנית כזאת או אחרת תבקש או תדרוש, אי אפשר להתאים את עצמך ואת המאמן לרצון של 10 או 12 שחקניות בכל פעם. ולכן אל תהססי לנקוט בדרך שלך, ושאת תראי לנכון איך לנהל את הדברים. בין אם תבחרי לתקשר עם השחקניות והמאמנים במעשים או בדיבורים, זאת הדרך שלך, ואם היא תוביל לתוצאות הרצויות, אז אין עם זה שום בעיה. נושא המהימנות גם הוא דבר מאוד חשוב בביצוע תפקידך כקפטנית. נסי לעשות כל דבר בצורה משכנעת ושתראה אילו את באמת רוצה לעשות את זה ועל מנת להשיג את התוצאות, ולא שאת עושה את זה כדרך אגב ורק מתוך אילוץ או חוסר ברירה. אל תשכחי, את הקפטנית, את אמורה להוביל את הקבוצה, את הכתובת שאליה השחקניות יכולות לפנות או המאמן, או אם את רוצה ליזום דברים מעניינים בעצמך שיוכלו לעזור לקבוצה, זה התפקיד שלך והכל צריך להיראות מהימן ואמיתי. אדמיניסטרציה, טיפול בניירת ובדברים קטנים שהם מעבר לאימונים והמשחקים, גם הם חלק מהדברים שקפטנית קבוצת כדורשת צריכה לעשות. זאת אומרת, להתעסק בכל מה שקשור בתקשורת עם הנהלת הליגה, עם קבוצות אחרות, תיאום משחקים, שינוי מועדים וכדומה, ועוד דברים שקשורים להתנהלות השוטפת של הקבוצה. לפעמים יפילו עלייך גם לקבוע משחקי אימון, לנסות לתאם פעילויות שונות כאלה ואחרות לקבוצה, זה בסדר, זה חלק מהתפקיד של הקפטנית, ואת צריכה לדעת לעשות גם את הדברים האלה כחלק מתפקידך, ועל הצד הטוב ביותר. דבר אחרון שהגע בו זה כמובן הייצוגיות. קפטנית חייבת להיות הפנים של הקבוצה. היא זאת שפונים אליה גם מתוך הקבוצה וגם מחוץ לקבוצה, והיא צריכה להיות זאת שמייצגת את הקבוצה בצורה הטובה ביותר, גם ברמה האנושית וגם ברמה המקצועית. קפטנית שתדע לנהל את הדברים בצורה העניינית והמקצועית ביותר מול כולם, תתקל בפחות קשיים ותצליח להשיג את הדברים הרצויים גם בתוך הקבוצה וגם מול הגורמים מחוץ לקבוצה בצורה הקלה והמהירה ביותר לאורך זמן. פעמים תדרשי לתווך בין השחקניות והמאמנים בכל מיני נושאים שעלולים לצוץ במהלך העונה ושנוגעים לאימונים, למשחקים, הרכבים, בעיות שונות ועוד שלל דברים שיכולים לצוץ. עד כאן הדברים שלטעמי הם בין החשובים ביותר בעת בחירת הקפטנית לקבוצה, ומה הקפטנית צריכה לעשות ברגע שהיא נכנסת לתפקיד ומתחילה לעשות את הדברים שהיא נדרשת. עוד רגע אני אוסיף לכם כאן את התמצית של הדברים שדיברנו, ועוד כמה דברים שלא דיברנו עליהם ושיוכלו לעזור לקפטנית בעת מילוי תפקידה. אני מקווה שהסרטון הזה עוזר לכם, ואשמח שתעשו כאן לייק למטה מתחת לוידאו. אל תשכחו להצטרף אליי בסרטונים הבאים שיעלו כאן בערוץ. עד אז, נתראה.